על פי הנחיה של משרד הביטחון לאפשר כניסה של ציוד הומניטרי לרצועת עזה גם תוך כדי הלחימה. התייצבנו פה היום על מנת לבצע את המשימה. המשימה היא מאוד מורכבת, היא כוללת תאום של המסעיות הפלסטיניות בתוך שטח רצועת עזה במעבר בין מחסומים וצירי ובאזורים שבהם צהל עדיין נלחם. נכון לעכשיו אנחנו מעבירים סחורה של ותרופות של ארגונים בינלאומיים לצד הפלסטיני, ואני מקווה שעד הערב האמצעים האלה יגיעו לתוך עזה.